to myself, what a wonderful world. אכן עולם נפלא, אבל האם הוא יישאר כזה? Climate change is one of high priorities agendas. התחממות האטמוספירה היא סכנה לעתיד האנושות. האתגר הוא א', להפריט את הפליטה של דו תחמוצת הפחמן, ב', לטעת עצים הסופחים אותו ופולטים חמצן. בטקס נטיית עץ זית בירושלים על ידי מזכ"ל האום, הוכרז על הצטרפות קרן קיימת לישראל לתוכנית החגורה הירוקה של האום. קרן קיימת לישראל has planted over 230 million trees in Israel. קקל תיטה 6 מיליון עצים בעשר השנים הבאות. היות ועץ סופח בממוצע כחצי טון דו תחמוצת הפחמן, מדובר במניעת זיהום של כ3 מיליון טון. ביוזמת קלת פרס נובל לשלום, וואנגארי מתאי, יטעו מדינות העולם מיליארד עצים. היער הוא החמצן של העולם. הוא מונע סחף קרקע, עוצר אבק, רעש וחומרי זיהום, יוצר צל ומיקרואקלים נוח, ועוצר את התפשטות המדבר. המדבר מתפשט בארצות שונות ומאיים על מקורות המזון והפרנסה של מיליוני אנשים. קקל פיתחה שיטות נטייה ושימור קרקע באזורים צריכים למחצה לעצירת תהליך המדבור. העיקרון הוא תפיסת מי נגר בתלמים וסוללות אפר בשיטה שנלמדה מהנבטים. אבל עצים זה לא כל הסיפור. ללא מים אין איכות סביבה. קקל בנתה קרוב ל-200 מאגרים. כך מנוצלים להשקיה מי קולחין שעד כה זיהמו את מי התהום. נחלים רבים שזוהמו הפכו לערוצי מים חיים. כל זה מסתכם בשתי מילים: פיתוח בר קיימה הנותן עדיפות למניעת פגיעה בסביבה למען הדורות הבאים.